מבחינת האומנות שלי, אני עבדתי יותר בחול מפה. הרבה בצרפת, והיה ממש מדהים. עשיתי כל מיני תערוכות פה, שם, היה ממש מעניין. ואחרי זה אני חזרתי לפה, ואז אני שמתי את כל התמונות שלי, כמה מהציורים שלי, בכל מיני גלריות בירושלים. ואז אחרי כמה זמן אני החלטתי להוריד את הכל ולטפל בציורים ובאומנות שלי בצורה אחרת. פתחתי מקום, משרד שלי, איפה שאני פשוט עושה טיפול באומנות. אני עושה NLP ואני עושה תרפיה, סוג'ו, דיקור וכל מיני דברים. ובוקר אחד בשבוע אני מקבלת קבוצה של אנשים שרוצים באמת ללמוד לצייר. טכניקה של הציורים, שמן. אז אני מקבלת כזאת קבוצה קטנה, וזה מדהים. אבל עכשיו אני התחלתי כבר לחזור לזה. אני ציירתי דברים אחרים, אבל אני הייתי בקשר הרבה עם המוזיקה. הקשר שהיה לי עם המוזיקה היה קשר מאוד מאוד חזק. ואז אני חושבת שגם הצבעים וגם הצלילים, יש להם כזה נשמה ש... זה כאילו שני נשמות שמדברות ביחד. ואז בשבילי היה מאוד חשוב לחבר את שניהם, כי זה בגדול חלק מהנשמה שלנו. וזהו. אז זה עולם שלם.